אני מעיין צור, בת 48 מקיבוץ שדה נחמיה בגליל העליון, שכנים של קיבוץ אמיר. זה התחיל כתחביב, למרות שזה תמיד היה ברקע. כבר מילדות הייתי מגלגלת עוגיות עם סבתא. התחלתי לעשות קורסים מקצועיים, ובמקביל עבדתי במקומות עבודה שונים. חלק מהם הייתה קוקייה בקיבוץ דפנה, שבה עבדתי 10 שנים. ובסוף הגעתי להחלטה של לפרוס כנפיים ולפתוח עסק משלי, לפתוח בית קפה משלי ולהגשים את החלום של החיים שלי. מה יותר מזה שהקורסון שלי הוא ככה כל כך מוצלח? אז אני קודם כל משתמשת בחומרי גלם מאוד טובים. אני לא מתפשרת. זה מחמם את הלב, זה עושה תחושה כל כך טובה שאתה עושה טוב גם לחיילים שמגיעים לצפון וגם לאנשים שבאים לבקר את הבית. אז אני מזמינה את כולם להגיע לבית הקפה שלנו. הוא פתוח בימים א' עד ו', מהשעה 8 עד 2 בצהריים. הכל נאפה במקום, טרי כל יום, יש לנו כריכים מצוינים, יש לנו טוסטים, יש לנו סלטים. אי של שפיות ורגע לחוות משהו טוב.